שלום, אני נורית זדרבוים, ואני רוצה להציג את תערוכת היחיד הראשונה שלי שנקראה סביבתי ואני. התערוכה הזו הוצגה ב-1987 בבית האומנים על שם שגאל בחיפה, ומבחינתי היא היום במבט של למעלה מ-30 שנה לאחור, היא מסמנת הרבה ממה שקרה וממה שלא קרה וממה שהתפתח בהשראתה ובעקבותיה. היא מלמדת הרבה, אני לומדת ממנה היום הרבה, והחלטתי להעיר אותה קצת מתרדמתה. התערוכה הזו קרו הרבה דברים שעליהם אני אדבר בהמשך. היא הייתה הרבה שנים אחרי תצוגה טובה ומצליחה, היא הייתה הרבה שנים במרתפים, ואחר כך היה לה סוג של התעוררות מסוג לא כל כך שגרתי, שאת זה אני אספר בסרטוני ההמשך, וזו אחת הסיבות שהחלטתי גם באמת עכשיו לחשוף אותה. לתערוכה קראתי סביבתי ואני, כשאני באמת מתייחסת לעצמי כאדם, כאישה, כיוצרת, כאימא, כראיה, ולסביבה שלי, גם לסביבה הנפשית וגם לסביבה הפיזית. ולכן אני מתעסקת שם בהרבה מאוד חומרים שנמצאים בסביבתי, חומרים פיזיים שנראה אותם בהמשך, ואני גם מתייחסת לאנשים שבסביבתי, למשפחתי, לילדיי ולילדים שלי. זאת עבודה שעשיתי אותה בעצם כתרגיל כסטודנטית, וכסטודנטית קיבלתי עליה דווקא הרבה מחמאות. היינו אמורים ליצור איזשהו דיוקן, ואני השתמשתי כאן בחומרים, בבדים, בחוטים, בצמר גפן. התפיסה היא תפיסה קוביסטית. עשיתי את זה אפילו שעוד לא מספיק אז, בזמנו עוד הבנתי מספיק את הסגנון הזה, אבל זה היה מאוד אינטואיטיבי. וזה בעצם קולאז'. שנים הכבאתי את העבודה הזו ולא רציתי להציג אותה, מעבר לזה שהייתה בתערוכה ההיא. ובשנת 2017, כשהוזמנתי לתערוכת יחיד במוזיאון אוקאשי באקו, תערוכה שנקרא כתב תפר, הצגתי אותה שוב, והיא גילתה הרבה מאוד עניין, אנשים מאוד התעניינו בה. זאת אחת העבודות המאוד ראשונות שלי שהצגתי כסטודנטית. קולאז' מהחומרים שהקיפו אותי אז. החומרים שהקיפו אותי אז היו בין השאר חומרי מלאכות. לימים עזבתי את זה לחלוטין ועברתי לצבעי צבע ושמן, לצבע ושמן ובד, ורק לאחרונה, בשנים האחרונות, נוצר חיבור חדש לתחומי העבודה הזאת. ולכן אני מציגה אותה. שוב, זה איזשהו סוג של דיוקן עצמי, שמלווה בחומרים שהיו בסביבה שלי, עבדו אצלי אז בבית נגרים, אז אספתי חלקי עץ. השתמשתי בבדי יוטה, אז השתמשתי גם בהם, בחבלים. שילבתי חומרים, אז באותה תקופה עשיתי את זה בצורה מאוד אינטואיטיבית, אבל זה כנראה היה הצורך שלי, וככה זה עולה כאן. זה סוג שוקולה שמורכב גם הוא מציורי דיוקן עצמי. לימים, בשנות ה-2000, עשיתי עבודת דוקטור, מחקר, עבודת דוקטורט, והתעסקתי בנושא של דיוקן עצמי. ב-87 לא ידעתי שזה יהיה המחקר שלי, אבל כנראה שאז כבר התחיל המחקר. כנראה שאז כבר התחלתי לחקור בחומר, בציור, דרך אומנות. לימים הבנתי ש... עבודת הציור שלי ופעולות הציור שלי הם מחקר בפני עצמו. ועל זה בניתי אחר כך מה שנקרא מחקר על מחקר. כאילו האומנות היא מחקר אחד ואותו חקרתי בצורה אקדמית. אז כאן יש אוסף של, זה נקרא מיקסט מדיה. יש כאן עבודות ברישום, יש כאן עבודות בצבע תעשייתי, יש כאן עבודות בצבע שמן. חלקם מוגדרות יותר, חלקם מופשטות. עבודה מאוד מורכבת עם הרבה מאוד חומרים, וכך יצאתי אז לדרך ודי הרבה בתמימות. זה תקריב של פרט מתוך העבודה שראינו קודם.
פה אפשר לראות שאני משלבת גם חלקי זכוכית, ואני משלבת טקסטים מתוך עיתון, ואני עובדת על קרעי נייר. כאן אני עובדת עם צבע שמן תעשייתי, ואז כבר מסתמנת הנטייה שלי לעבוד בחומרים ובשילוב חומרים, וזה היה די אינטואיטיבי. לימים למדתי והבנתי על זה הרבה, אז זה נעשה בצורה אינטואיטיבית. העבודה הזאת קראתי לה דיוקן עין, עין הכוונה לעצמי, ואני קוראת לה דיוקן עין בחיתולים. וזה כמובן בתרתי משמע. הכפלים האלה שרואים כאן בבגד הם כפלים מעובדים ממש. פרסתי כמצע לעבודה, הנחתי תשתית של קרטונים, בדי יוטה וחיתולים, חיתולי בד הישנים שהשתמשו בהם פעם, הנה אפשר לראות את זה כאן. חיתולים שהשתמשו בהם פעם להחתלת תינוקות. מאחר ואני מדברת על סביבתי ואני, אז אני משתמשת כל הזמן בחומרים שהם חלק מהחיים שלי, חלק מהזמן שלי. כמו שאמרתי, הכפיסי עץ האלה הם חלק מעבודת נגרות שנעשתה בבית. בדי היותה הם חלק מבדים שתפרתי איתם או עשיתי דברים. והחיתולים הם החיתולים ששימשו את ילדיי ואותי כאם. אז אני אמנם מציירת את עצמי, אבל החומרים שאני מביאה כאן, אלה הם חומרים שמתארים את החיים היומיומיים שלי כאישה, כאם, כאימא, שרוצה וצריכה גם לעשות אומנות. אני קוראת לזה דיוקן בחיתולים בתרתי משמע, משום שזה אחד מדיוקנאות העצמי הראשונים שלי. אני רק התחלתי לגשש בנושא הזה. אני גם עומדת מול המראה ומרימה את הראש ומעוותת, בכוונה עושה פרצוף ומנסה לצייר את הפרצוף שאני עושה. אפשר לראות כאן גם באמצע חלקי הבדים שנמצאים על המצע, שהם יוצרים כמו שברים וקרעים, ולימים הבנתי את כמה שזה חוזר בעבודותיי ואת משמעות העומק שלי. זאת עבודה שהתחילה מאוסף של רישומים. תחילה רשמתי את הרישום הכחול הזה, ורשמתי בטוש, ורשמתי בפחם, ורשמתי עוד עבודות בפחם, ויום בהיר אחד החלטתי שזה לא מספיק, וחתכתי וגזרתי את כל הרישומים האלה ואת כל העבודות האלה, ויצרתי מהם קולאז' של דיוקן עצמי, קולאז' שמראה את ריבוי הפנים של האחד. זה אני יודעת להגיד היום, אחרי שחקרתי את הנושא. אז לא ידעתי להגיד את זה, אבל כנראה שמשהו בתוכי ידע את מה שהוא ידע ועשה את מה שהוא עשה. אז העבודה הזו גם היא איזשהו ציון דרך ששנים רבות אחר כך חזרתי לעסוק בנושא, ומסתבר שהיסודות כבר נטמעו בתערוך. גם זה דיוקן עצמי שעשיתי מעין פרצוף, שוב, הרמתי את הפנים, עשיתי לעצמי פרצוף. לא התיימרתי לצייר כאן תק מדויק של המציאות, ביקשתי לצייר מתוך המציאות. כלומר, אני מתבוננת על המציאות, מתרשמת ממנה, מתרגשת ממנה, היא משפיעה עליי, ואני עושה אותה. כלומר, מרחיבה אותה, מפרשת אותה, מפתחת אותה, את המציאות. כשאני בעצם רק התירוץ, ההתבוננות שלי במראה על עצמי היא תירוץ ליציאה, לפעם נוספת למסע היציאה. גם זו עבודת דיוקן, לא בהכרח דיוקן עצמי, למרות שאומרים שכל ציור הוא דיוקן עצמי, ואומרים שכל, גם שאתה מצייר את דיוקנאות של מישהו אחר, איכשהו זה בסוף יוצא אתה, כן? כי אומרים אדם קרוב אצל עצמו, ואני אגיד יותר מזה, אמן קרוב אצל עצמו. וגם העבודה הזו משולבת בהרבה מאוד חומרים, בנייר תעשייתי גלילי ובין ניילונים, ומעורבת בצבעי צבע תעשייתי עם צבע גואש. כמו שאמרתי בתערוכה, זאת תערוכה מאוד חומרית.
כי אני מתעסקת בחומרים שבסביבתי. החומרים באיזשהו אופן מטאפורה לסביבה. אלה ציורי אקוורל. בציור השמאלי יצרתי מצע של דבק פלסטי ועליו שפכתי חול, חול מהחצר של הסטודיו שלי, וזה הפך להיות מצע גס ומחוספס, ועליו עבדתי עם צבעי אקוורל, וגם עבודה שלידה היא זו עבודה שניסיתי פה לדמות את המושג של ראי ראי אגד נא לי. מצאתי דיקט עגול, קרש עץ, אני לא מסתירה את המסמרים, אני מוסיפה מסגרת של מראה ורשת אקספנדד זה נקרא, השתמשתי בה גם בעבודות הפיסול שלי ועבדתי בצבע תעשייתי. גם העבודה הזו עברה הרבה מאוד גלגולים, ושם היא התחילה, ככה היא נבדה. זה היה רישום שלי במיקס מדיה, גואש עם רישום על נייר אריזה, ועוד עבודה על עץ בגואש, שמדמה צבע מה. רישום במיקס מדיה, מיקס מדיה, בעיקר פחם אבל גם גירים. זו עבודה שבה שילבתי הרבה חומריות עם רשת אקספנדד, ושוב, חומרים שהיו בסטודיו שלי ובסביבתי, התעסקתי גם בפיסול, אז השאלתי את חומרי הפיסול גם לתוך עולמי. רישום של מבט קריקטוריסט. עבודה הזאת היא רישום בטוש שהדבקתי אותו על זכוכית, ואת הזכוכית צבעתי בצבע תעשייתי. שוב, שילוב של חומרים. רישומים שבתנוחות שונות שאני מורידה את הפנים, מעלה את הפנים. עבודה שכבר ראינו שאחר כך עברה עוד תהליך ועוד התפתחה, המשיכה להתפתח ולגדול. זו עבודה שבה ציירתי בין ציור לפיסול. אותי ואת בעלי עזריאל. לימים הציור הזה קיבל הרבה מאוד משמעויות, אז הוא נעשה באינטואיטיביות של אמן. את עצמי אני עושה לבנה ומחומר דבק שפכטל וגבס, וזה בין פיסול לציור, משהו מאוד חומרי. אותו אני עושה יותר בצבע, מעניין. זו עבודה מאוד מורכבת שהיא משולבת עם שברי מראה. אני אראה אותה עכשיו כאן בכמה וריאציות, היו לה כמה צדדים. עבודת אקריליק על קרטון עבה, כשבצידה יש שברי מראה, כשהדמות שם משתקפת. זה היה סוג של אובייקט. אפשר לראות את זה מאוד זווית. צד אחר של אותה עבודה, מאחורי המראות, בצד השני, הייתה עבודה שהיא הייתה בשחור לבן, היא לא הייתה צבעונית. שוב אספתי כאן כל מיני חומרים. עוד צד של העבודה הזו, היו לה ארבעה צדדים, היא הייתה סוג של כמו ספר, מונח על הרצפה, ספר גדול. הנה אפשר לראות במכה אחת כמה מן הצדדים שלה. פה ליד ספר האורחים שלי שמתי גם משהו שיש בו מקצת מן החיוך. בתוך מראה של מכונית משתקף החיוך, כאילו מעביט אחורה או קדימה, תלוי איך שנראה את זה. עוד עבודה שעברה הרבה מאוד התפתחויות, היא הייתה תלת-ממדית, משולבת בחומרים. ועוד פסל שדבר עליו בהמשך.
קצת לפני פולחן השריפה, התערוכה יצאה מהמרתפים, שנת 2012, והוצגה בסביבה חדשה ואחרת. במסגרת פסטיבל מה שלומי על הגבול, בתערוכה היא הוצגה על הגבול, על הגדר, באוויר הפתוח. פה אני כבר מרמזת שהיא גם הוצגה בתצוגה נוספת ואחרת לחלוטין, מעין מסיבת פרידה שלה עצמה מעצמה, ואחר כך היא עברה תהליך של שריפה. את זה אני אציג בימים הבאים. אני רק אראה כאן את היציאה למסע. כשהמסתי אותה על הרכב, הנה עבודות מועמסות, הרכב, ויוצאות לדרך, לפסטיבל, מה שלומי על הגבול. אפשר ליצור איתי קשר, יש כאן כרטיס ביקור, אפשר להיכנס לדף שלי בפייסבוק, כאן ציור, נורית ארטרום, או לאתר שלי, ולהתראות.